שלום לכם, אנחנו בשיחת מסדרון, פותחים את מושב הכנסת השני, מושב השני של הכנסת ה-25. אנחנו נראיין כאן חברי כנסת מדי שבוע ונדבר איתם על הנושאים האקטואליים, איך לא כמובן המלחמה. איתי נמצאת עכשיו חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, המחנה הממלכתי, שלום. שלום וברכה נדב. אנחנו נמצאים בימים קשים, ימי לחימה, ואתם, המחנה הממלכתי, נכנסתם מה שנקרא תחת האלונקה, אפשר לומר שוב, נכנסתם לממשלת נתניהו, ממשלת חירום, בעת הלחימה הזו. ימים נוראים לישראל. לצד זאת, בזמן שאנחנו קוברים את מתינו, מיטב בנינו ובנותינו, אחרי הטבח הברברי, הנורא, מתקפת הטרור של חמאס, לצד זה, אני אומרת לעם ישראל, להרים ראש. אנחנו נרים את הראש, נתלכד, נתאחד, ואנחנו ננצח במלחמה הזאת. בגלל הרוח הישראלית. ואני חושבת, כנבחרת ציבור, וכמובן כמי שנמצאת חלק מהמחנה הממלכתי שמוביל בני גנץ, הדבר היה ברור לנו שברגע שנחשפנו לזוועות ולמתקפה חסרת התקדים, שלא ידענו כמותה מאז קום המדינה, שאנחנו מצטרפים כצו 8 לממשלה, וביחד מנהלים את המלחמה הזאת. אני אומר שלכל אחד זה הכניס סוג של חרדה קיומית, לכל ישראלי שחי כאן, שנולד כאן, או שעלה לכאן. לצד זאת יש לנו צבא חזק, יש לנו ממשלה וקבינט שנחושים להרוס ולמוטט את החמאס. המציאות שהייתה לא תהיה יותר. את מדברת על הצבא, על הצבא החזק, ובהחלט יש לנו צבא חזק. אבל הקונספציה שבה ממשלת ישראל, ואולי צריך לומר ממשלות ישראל, היו שבויות שהחמאס הוא ארגון מורתע, הוא דואג לאזרחים, הוא דואג לעזה, פחות רוצה מלחמות. טעות בתפיסה. אני אומרת לך, טעות בתפיסה. ובכלל, יש לנו נטייה לשכוח שאנחנו במזרח התיכון, אנחנו זוכרים שאנחנו מוקפים אויבים, אבל משאלת לב שלנו, להיות באיזה נורמליזציה והשאיפה לשלום, התפוצצה לנו בפנים. אנחנו צריכים תמיד לזכור שיש אויבים, חיות טרף, שכל הייעוד שלהם, שכל התורה שלהם, שלמה שהם סוגדים זה למחוק את ישראל ולרצוח בעמנו. חמאס התגלה כיותר גרוע מדאעש. חמאס התגלה כארגון טרור ברברי שלא בוחל בפגיעה בילדים, בנשים, שרפו תינוקות חיים, העדויות מאוד מאוד קשות, וגם העולם נחשף לזה עכשיו. המאמץ המלחמתי שלנו כקואליציה, כממשלה, זה קודם כל ההבנה שמה שהיה לא יהיה כאן יותר. הם לא שכפץ אנושי. אני רוצה לשאול אותך, את מאמינה שיש הבנה? כי אני מדבר עם שרים, לא מעט שרים. אנחנו מדברים בשיחה הזו 10 ימים לתוך המלחמה, ונדמה שיש שרים שעדיין בהלם. מה את רואה? תראה, מה את מרגישה כשאת מדברת עכשיו את חברת קואליציה? אני אומר כזה דבר. לשרים אין את הפריבילגיה להיות בהלם. יש פה מציאות אחת פשוטה שהולכת ומתבהרת. העוטף זה לא שכפץ אנושי של מדינת ישראל. הם אזרחים שזכאים לביטחון, ואם לעוטף עזה, לתושבי עוטף ישראל נקרא לזה, אין ביטחון, לאף אחד במרכז אין ביטחון. הם ישובו לשם, ליישובים, לקיבוצים, לסדרות, לכל מקום, כשאנחנו, אנחנו כמנהיגות, נדע לספק את הביטחון הזה. ואיך אנחנו עושים את זה? פשוט הכרזנו על מלחמת חורמה נגד החמאס. זה לא ייקח יום ולא יומיים, צריך למוטט את הארגון הזה, וכן, עזה תשלם מחיר. עזה תשלם מחיר, היא משלמת עכשיו, אבל זה לא בעיה שלנו. מי שאחראי על המצב ההומניטרי, מי שאחראי על כך שמתים. אנחנו יכולים לומר עכשיו, זו לא בעיה שלנו, כשיש לנו את הגב האמריקאי, שכבר שמענו אמירות של מזכירה הגנה, אוסטין, שאומרים שאנחנו צריכים ללכת לפי הכללים, כללים הבינלאומיים, ושאנחנו שומעים על איזושהי הסכמה, כן, לפתוח מסדרונות הומניטריים. אנחנו יכולים לבוא לומר היום לאמריקנים, לא, אנחנו לא עושים את זה? אני אומר דבר כזה, אין מדינה יותר מוסרית ואין צבא יותר מוסרי ממדינת ישראל וצבא ההגנה לישראל. לצד זאת, אין מדינה נורמלית שתאפשר פגיעה באזרחים מפשע, ושישחטו ילדים, יאנסו נשים ויחטפו 200.
יש לנו 200 חפים מפשע, ילדים, תינוקות, נשים, קשישים שנמצאים בעזה, ואז נאמר, או, איזה יופי, בואו ניתן להם מים וחשמל. הקונספציה הזאת חייבת להשתנות, התפיסה הזאת חייבת להשתנות. את הדברים האלה אני גם מעבירה לשרים ולכל מי שנמצא בקבינט. אז את אומרת, אנחנו לא פותחים שום מסדרון הומניטרי עד שאנחנו לא מקבלים מידע, עד שאנחנו לא מקבלים תושבים? אני, במלוא הצניעות אני אומרת לך, אני לא נמצאת בקבינט. לא, אבל אני שואל אותך כחברת קואליציה. אני היום לא חברת ממשלה, אמנם הייתי שרה. נכון, אבל אני שואל אותך כחברת קואליציה, אומרת לך. תראי ששר בני גנץ, יושב ראש המפלגה, שאך מאשר את זה. אני כחברת קואליציה אעשה כל שביכולתי לבוא ולומר, המשוואה היא פשוטה, זה או הם או אנחנו. המצב ההומניטרי שאליו הגיעו בעזה, או יגיעו, גם אם זה ילך ויחמיר, זה רק באחריות חמאס ועל ראשו בלבד. כן. ואני אומרת לך, אני חושב שהרבה מהישראלים היום שחילקו אותם להם ואנחנו איתך בהסכמה הזו, באמירות הללו, צריך לראות באמת שהממשלה רק תיישם את זה. אני רוצה להסתכל איתך עיניים צפונה לגבול הצפוני עם חיזבאללה, עם לבנון, כי את יודעת, אמרתי, הופתענו, הקונספציה לא הייתה נכונה בעזה. יכול להיות שאנחנו שוגים שאנחנו לא תוקפים אולי ראשונים ולא ממגרים את חיזבאללה ומחכים לראות מה יקרה? תראה, בסוף צבא ההגנה לישראל עושה את עבודתו נאמנה. נכון, היה כאן מחדל מאוד קשה, הדברים התבררו בימים אחרים. לא ניתן להסקת מסקנות או לכל דבר אחר להפריע למאמץ המלחמתי. אבל המסר לחיזבאללה צריך להיות מאוד מאוד ברור. לא מסר של הססנות, לא מסר שמראה שאנחנו אולי חוששים להיכנס. הצבא שלנו חזק, המורל של החיילים שלנו הוא גדול. אנחנו רואים את מאות אלפי המילואימניקים שרק רוצים להילחם כי הם מגנים על הבית, על המשפחות, על הילדים. ולכן אני בטוחה שאנחנו ננהל את הצעדים שלנו ואת הפעולות המבצעיות שלנו בהתאם לזמן הנכון ובעת שאנחנו חושבים שאנחנו צריכים לעשות. אמרת שיש זמן לעניין הביקורת, אבל את מרגישה שהשותפים החדשים ישנים שלך רואים עין בעין את הדבר הזה איתך, שבשש אחרי המלחמה כן נקיים ביקורת אמיתית, כן נקים ועדת חקירה ממלכתית לעניין הזה, למחדל הכי גדול שהיה במדינת ישראל. כולם מבינים שיהיה עת לחקירות, להסקת מסקנות, לבחינת המציאות, ובעיקר אתם תדרשו את זאת מדינה, כחברים בממשלה, לפני שתעזבו את ממשלת החירום? אני לא נביאה, אני לא צופעת פני עתיד. השלב הזה, כולנו מבינים, יגיע. אנחנו מדברים, כאמור, על המחדלים, כן? אבל המחדל הוא לא רק של צה"ל, ועל המחדל הוא לא רק ההפתעה והקונספציה. המחדל הוא גם משרדי הממשלה, שנדמה שלא מתפקדים ברגע האמת. ואילו מי שתפקדו כאן זה חברי הכנסת. דיברת עליהם ואנחנו, בכנסת הפכו להיות רק אנחנו. כמאה חברי כנסת, קואליציה, אופוזיציה, פותחים חמל, ממש כאן מאחורייך, אנחנו יכולים לראות את האנשים נכנסים ויוצאים משם. ואתם מנהלים את הלחימה בעוד שמשרדי הממשלה, כמו שאמרתי בהתחלה, באלם. אז מיום אחרי באמת הטבח הנוראי, אנחנו פתחנו חמל של חברי הכנסת, אבל לא רק חמל, התחלקנו לצוותי משימה, מתוך לקיחת אחריות כנבחרי ציבור, כמי שיש לנו גם את הכוח לפקח על עבודת הממשלה, כמי שיש להם נגישות לשרים, וכמי שמקבלים את פניות הציבור, ואנחנו קולם של הציבור, כדי לפתור גם בעיות פרטניות, אבל בוודאי בעיות מערכתיות. אי אפשר להתחמק מזה שהייתה בוקה ומבולקה בימים הראשונים. אתמול אני כן ביקרתי במרכז מפונים של העוטף, נתיב העשרה וזיקים. באמת, אנשים גיבורים. אנשים גיבורים וגיבורות שניצלו ושרדו את התופת, שאמרו לי, אנחנו עטופים. מצד אחד ראיתי את החברה האזרחית, וישראלים מדהימים, והרוח הישראלית שעוטפת אותם, לצד גם עמדות של רווחה ובריאות ועוד. אז אני, אין לנו זמן כל כך עכשיו להתכתש או להעביר ביקורת באולפנים. אנחנו עושים את זה מול השרים,
מול בעלי התפקידים, ואני אומרת לך, חברי הכנסת הצליחו להשיג הישגים אדירים בשבוע האחרון. למה צריך שחברי הכנסת יתעסקו בזה? אנחנו נבחרי ציבור. ולדאוג לאפודי קרמים. אנחנו נבחרי ציבור. ולדאוג לפינויים. לא, למה חברי הכנסת צריכים לפתוח חמל ולדאוג לזה? אין מה לעשות. אתה יודע, בזמן מלחמה לא שואלים למה אנחנו עושים. אנחנו עושים. לא היית מצפה בזמן מלחמה, שהמדינה תהיה ערוכה ומוכנה? בוודאי שכן. ואני אומרת לך, יש יותר מדי מנכ"לים, צעירים, חדשים, חלקם גם לא מספיק מוכשרים, והתכלול היה מקרטע. לעומת זאת יש גם מנכ"לים רציניים, מקצוענים, שעשו רבות בתחומם, ועדיין יש דרישה מצידנו לתכלול רחב. אני שמחה שמשה אדרי נכנס לתמונה, הפרויקטור של הקורונה, אבל הוא באמת אדם שיודע לתכלל פעולות ממשלה בזמן חירום, וזה מה שאנחנו צריכים. אנשי מקצוע שיודעים לאן הם מובילים, שיד ימין יודעת מה יד שמאל עושה, כדי שהאזרחים לא ישלמו מחיר כבד, בטח לא האזרחים שלנו שהיו בתופת ושרדו את זה. יש פה הרבה דברים שצריך לתכלל, החל מסיוע נפשי שהם זקוקים, פיצויים, תקציב, סיוע, אפילו כספי, יש אנשים שאין להם גרביים, תחתונים, ילדים שזקוקים לסיוע. דברים כאלו דורשים חקיקה, לסיוע. חברי הכנסת יידרשו לכך? אתם מתעסקים בדבר הזה בחקיקה? אני לא חושבת שמה שצריך זה חקיקה. יש את כל הכלים לעזור, בדיוק אני סיימתי לדבר עם גורמים בביטוח הלאומי. אפשר לעשות הכל בלחיצת כפתור בסדר, וכמובן, לדעת שיש מתכלל על כל מרכז פינוי, שכל התמונה מוצפת כלפי מעלה. הליווי בוודאי של משפחות של נעדרים, משפחות של חטופים, הוא לדעתי זה משימת קודש עליונה לצד המאמץ המלחמתי. זה נראה לך הגיוני שיש משפחות שעדיין לא דיברו איתם? זה לא הגיוני בעיניי. שאף נציג ממשלתי לא פנה אליהם? זה לא הגיוני וזה מזעזע, ואני אומרת לך כצוות משימה בתוך חברי הכנסת, אנחנו מפעילים לחץ מאוד מאוד כבד. אני שמחה שאתמול כן היה מפגש עם ראש הממשלה של משפחות של חטופים, אבל יש משפחות נעדרים. ויש משפחות שלא יודעות מה עלה בגורל יקיריהן, אף אחד לא עושה בכוונה, זה כולנו מבינים. יש גם תהליך מאוד קשה של זיהוי הגופות. זה תהליך שאגב, חברי כנסת הגיעו לשורה ברמלה, למרכז הזיהוי גופות, כדי לעזור במאמץ, ואפילו שינעו מכשירים יחד עם אחרים מאילת לרמלה כדי לזרז את הזיהוי. אבל אין קיצורי דרך בזה, הבהירו לנו. אנחנו נמשיך לעשות כדי שהציבור יקבל מענה. כולנו נמצאים בתוך זה, ורק ביחד, רק ביחד אנחנו ננצח כל אחד בחלקת האלוקים שלו, ובעזרת השם, עם ישראל חי וקיים. תגידי, את קוראת לשותפים אחרים באופוזיציה, מן הממשלה הקודמת, להצטרף אליכם לקואליציה הזו? אני חושבת שאין עת או נקודה היסטורית יותר נכונה מזו, שתהיה פה ממשלת אחדות רחבה. אני מאוד מקווה שאביגדור ליברמן, ישראל ביתנו, יצטרף. אני מקווה גם שלפיד יצטרף. אני חושבת שזה הדבר הנכון. יש להם ניסיון, ואני מקווה שזה יבשיל והם ייכנסו. את יודעת, ליברמן אומר, אני רוצה לא להיות שר מספר 39, 38, אני רוצה להיות חבר בקבינט המצומצם, בקבלת ההחלטות. הוא צריך להצטרף לקבינט הזה? אביגדור ליברמן הוא איש עם הרבה מאוד ניסיון, אני מקווה שהוא יצטרף, לא נכנסת לכל המסעים ומתנים הפוליטיים. לא, אבל את יודעת, בסוף את יכולה להבין אותו שהוא רוצה להשפיע, אם אני נכנס... יכולה להבין אותו, אבל שוב, אני לא מנהלת את המסעים ומתנים. מה את חושבת שצריך לעשות? אני שוב אומרת, אני לא נכנסת למסעים ומתנים, הוא איש עתיר זכויות. הרחבת הקבינט המלחמה... הוא היה שר ביטחון, אני רוצה להזכיר לך. הוא גם אמר שהוא יצא כי אז הוא רצה ללכת למבצע נרחב נגד החמאס. אבל אני חושבת שיכולה להיות תרומה טובה. כי הרחבת הקבינט המלחמה זה בהסכמה של גנץ ונתניהו, קרי יושב ראש המפלגה שלך גנץ. אז את אומרת לו... אנחנו לא נהיה חסם. אתם לא תהיו החסם לליברמן. לא. לא. ממש לא, אנחנו לא נהיה חסם. אנחנו מאמינים, אנחנו מאמינים בממשלת האחדות רחבה, ומן הצד השני אני אשאל אותך, תראה מה קורה כאן. ככל שהצטרפו ראשי אופוזיציה לתוך קבינט המלחמה, דווקא ראשי הקואליציה נמצאים מחוץ לקבינט המלחמה. נדב, אתה גורר אותי לנושאים פוליטיים, שאומר בשפה עממית, אני לא שם ואין לי ראש לזה. אני רוצה שיהיה טיפול מיידי באזרחים, בתושבים המפונים. אני רוצה לדעת שהיישובים שלנו מוגנים וממוגנים, ואנחנו מדברים גם על כך שיש לנו כמה גזרות. אני רוצה לדעת שיש תהליך סדור בזיהוי הגופות שהוא יותר מהיר. אני רוצה לראות באמת שאנחנו מסייעים לאזרחים. אתם בקשר ישיר עם השרים או עם הפקידות במשרדים? גם וגם וגם.
אנחנו משתמשים בכל האמצעים. ויש לנו גם, אתה יודע מה, גם באישור היועצת המשפטית לכנסת. הקמנו גם חמ"ל לפניות ציבור, שאנחנו מקבלים מאות פניות, גם חמ"ל לגיוס כספים ותרומות, שעושים שם עבודה, עבודת קודש. אנחנו עושים כל שביכולתנו כדי לעזור. עד מתי החמ"ל הזה יישאר פתוח? עד כמה שזה צריך. המטרה שלנו בסוף זה לא להחליף ממשלה ולא להחליף גופים אחרים. ברגע שאנחנו נראה שהכל מתפקד על ידי הגורמים האמונים, אנחנו גם יודעים לצאת מהתמונה. בסוף יש לנו כאן עבודה בתוך הכנסת, כן. יש פה חוקים ותקנות שעת חירום. אנחנו נמצאים כאן היום בפתיחת המושב. אני מאוד מקווה שאנחנו נידרש רק לנושאים טובים ולא לנושאים חלילה שהם... הלוואי. חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, המחנה הממלכתי צריך לפעמים להגיד תודה ולהגיד כל הכבוד, מה שנקרא יישר כוח, אז במקרה הזה נגיד לך יישר כוח. תודה רבה. ולכל חברי הכנסת. כל חברי הכנסת, אופוזיציה, קואליציה. תודה. תודה רבה. שנדע ימים יותר טובים.